תגלית מיוחדת כזאת לא רואים בכל יום. אנחנו ברהט, כאן התגלו שרידי בית אחוזה מלפני 1200 שנים בחפירות ארכיאולוגיות בעת עבודות על הרחבת העיר. זה היה מין סוג של מיני ארמון, בית אחוזה מאוד מפואר, ששלט פה על כל הסביבה, והמשפחה שחיה פה כנראה שהייתה אחת מהשליטות. המבנה הזה הוא המפואר ביותר שידוע עד כה באזור. חפרנו לעומק של כ5.5 מטר וגילינו מערכת של 7 קמרונות אבן שמתנסים לגובה של כ2 מטר, שאפשר לדיירי בני האחוזה לגור גם ולארח. המבנה המיוחד הזה, שסביבו חצר מרכזית, מתוארך לתקופה האסלאמית הקדומה, והיו לו 4 אגפים שבהם חדרים לצרכים שונים. גילינו חדר שמרוצף באבן ובשיש נדיר, שהובא כנראה מטורקיה, או פה רק מכנסייה חרבה שעמדה מהתקופה הביזנטית. בית האחוזה הוא המפואר ביותר שהתגלה עד היום בנגב, ומערכת הקמרונות הזו אנחנו לא מכירים כמותה בארץ. זאת אומרת, זה משהו ייחודי מאוד. באחד מהאגפים האלה התגלה אולם מרוצף שיש ואבן, שקורותיו הותרו בציורי קיר עם שלל צבעים נדירים לאותה תקופה. חדרים אחרים במבנה רוצפו בטיח, ואחרים גם התגלו תנורים עצומים שכנראה שימשו לבישול מעין גורמה של הימים ההם. יש לנו כלים מאוד עדינים ששימשו לאחסון שמן ובוסם. מצאנו חתיכות יפות של פרסקו, זכוכית מיוחדת ביותר שמייצגת את האסלאם העשיר. מדובר בתגלית ייחודית. מתחת למפלס של החצר, מערכת קמרונות בנויים אבן שהתנסו לגובה של 2.5 מטרים. הקמרונות האלה נבנו בקפידה ומוליכות למערכת תת-קרקעית נוספת שעדיין לא נחפרה וממתינה שיגלו אותה. מצאנו כלי חרס, מתכות ומגוון של פריטים שמעידים על כך שהאוכלוסייה שישבה כאן היא הייתה ממעמד עליון, ממעמד שליט, ולא אוכלוסייה של כפריים מקומיים. ביום חמישי הקרוב אנחנו פותחים את האתר לקהל. הקהל מוזמן לבוא בין 9 ל-14:00, והם יוכלו לעשות סיור באתר וגם להתנסות במיון חרסים, שטיפת חרסים, ניפוי אפר, ואפילו ילדים יוכלו להשתתף בחפירה ארכיאולוגית קטנה. בית האחוזה המפואר הזה מעיד על אושרם של בני המקום. מעמדם הוא זה שאפשר את בניית המבנה המפואר ששימש למגורים ולאירוח, ולנו נותן הצצה על חיי היומיום בנגב ההוא של לפני 1200 שנים.